רשת, קפה לנדבר, השתגעה מהקורונה. אני נמצא בסניף בפתח תקווה, אני לא יודע איך לקרוא להם, בלשון הכי נמוכה, המטומטמים האלה נותנים לך מנה עיקרית ביחד עם עוד משהו ליד, אבל אתה לא מקבל אפילו פרוסה ואפילו לא סלט קטן. הם רוצים שתקנה סלט גדול. המחירים שלהם בשמיים. השירות, אין לי מושג, אבל אני יודע שחיכיתי רק 10 דקות עד שהגיע מלצר לקחת הזמנה. אבל בתחילת 10 דקות הוא אמר, אני כבר מגיע. מנהל משמרת שאין לו שום זכות ואין לו, לא יכול, שלא יכול לתת משהו ללקוח, זה לא מנהל משמרת עם סמכויות. אז ביקורת לקוח סמוי, 5/10.